שלום, כאן ציפי לבנה אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר, וברוכים הבאים ללייב השבועי וחנוכה שמח. איך אפשר לא להקדיש את הלייב השבועי הזה לנושא של החג שלנו? זה כל כך מתבקש. אם אני מקווה שקראתם את הפוסט שלי, עם הטיפ הנורא חשוב הזה, כמה שזה חשוב בזמנים של חג, של אירועים אה, יוצאים מן הכלל, כן? לשים לב אירועים משמעותיים, כמו חגים, או חופשות, או טיולים, לא משנה אם זה בארץ או בחו"ל, או כל מפגש בעצם, נורא חשוב לשים את הפוקוס לא רק על הדברים שקשורים לאוכל. התרבות שלנו היום נורא נורא ממוקדת אוכל. אין חגיגה, כן, בלי עוגה. אין מפגש חברתי בלי שהשולחן כמעט מתמוטט מרוב עוגות ומאפים ולחמים ואשד יודע מה. ואוכל עשיר זה אוכל שהוא מלא בסוכר וקמחים. ומזונות מעובדים זה צ'ופר, ונותנים צ'ופרים לילדים, ואז עושים שולחן ילדים עם צ'יפס ושניצל ובמבה ועוגות ועוגיות ונחשי גומי והשד יודע מה. ואני באה לאתגר את אותנו כ... כחברה, להגיד שהגיע הזמן, וואו, לרדת קצת מהעניין של האוכל ולשים יותר דגש על הדברים. שהן באמת הסיבות האמיתיות לחגים שלנו, למפגשים שלנו, לחופשות שלנו. חופשה באיטליה זה פיצה וגלידה, זהו זה, כל המשמעות של חופשה באיטליה, לא, זה נופים ותרבות אחרת, ולהרגיש את האווירה, ולהתנתק מהיום יום שלנו. ואותו דבר עם חנוכה. חנוכה, המשמעות של החג הזה זה לא אם אכלנו סופגניות או לא, אלא הניסים שקרו לנו. האור שיש לנו בחיים שלנו, במשפחה שלנו, כעם איזה אור יש לנו. ולכן אני רציתי לשתף אתכם בנס חנוכה שלי. כי בעצם נס החנוכה שלי זה ש... ש... שאני לא אוכלת סופגניות, <laughs> זה נס החנוכה שלי. זה נס לא בגלל שאני אוכלת או לא אוכלת, אלא שזה בכלל לא אישו. זה ממש לא מעניין אותי. סופגניות לא מעניינות אותי בחנוכה. זה נס חנוכה. שמאכלים שאני יודעת, שאני לא יודעת לאכול אותם במידה, מאכלים שהם כמו סמים בשבילי, זה כמו בשבילי, לאכול סופגניה זה כמו שנאוקומן כאילו יתחיל להשתמש בשנים. וזה שאני היום, לא, זה, זה לא חלק מהחג שלי, לא אם אכלתי ולא אם לא אכלתי, אני, זה, אני, אני כבר מעבר לשם. זה לא עניין שלא אכלתי סופגניות, אלה שסופגניות הן לא חלק מהחג, ממקום מאוד מאוד של בחירה, ממקום של שמחה. ממקום של חופש. זה נס החנוכה שלי, זה אור החנוכה שלי, שהאוכל שקשור... המאכלים שקשורים לחגים לא מנהלים אותי. לא מנהלים אותי אם אכלתי אותם ולא מנהלים אותי אם לא אכלתי אותם. זה לא חלק מהחג שלי, החג שלי זה המפגש. מחר בערב אנחנו יוצאים למסעדה. כל המשפחה. אני כמובן בחרתי מסעדה שאני יודעת שאני בתור אחת שלא אוכלת סוכר וקמח יכולה לאכול שם. <laughs> אני אמצא מה, אני דואגת לאכול במסעדות שאני יודעת שיש בתפריט דברים שאני אוכלת. ברגע שאני דאגתי לזה, עכשיו האוכל לא מעניין אותי. מה שמעניין אותי זה המפגש הנדיר הזה של כל המשפחה סביב שולחן. כי הילדים שלי גדולים והם כבר לא גרים בבית וזה שכולנו נהיה ביחד זה לא דבר של מה בכך. זאת המשמעות של הפגישה הזאת. לא אם הצ'יפס יהיו מטוגנים טוב או לא מטוגנים טוב. החופש הזה שקורה זה בגלל שתי סיבות. א', בגלל שאני באמת לא חושפת את עצמי למאכלים שמכניסים אותי לאובססיה. וזה מה שאני מלמדת את הלקוחות שלי לעשות, פשוט להימנע, כי אם זאת לא בעיה, אם זאת לא אופציה, זאת לא בעיה. הגישה הזאת של להימנע לחלוטין לא מתאימה לכולם, אבל יש אנשים שזה עושה בדיוק הפוך על הפוך. אם חושבים שזה כאילו גורם להרגשת חסך, בדיוק ההפך קורה. בעצם מה שקורה, כל הצורך הזה במתוקים ובערב הזה, הבעלי הזה, נעלם. הוא, הוא הולך, וגם כשהוא הולך, וזה הצד השני, יש כלים איך להתמודד שלא צריך לפעול עליו. ואז אני רגועה, אני נינוחה סביב האוכל. האוכל לא מנהל אותי. אל תבינו אותי לא נכון, אני נהנית לאכול. אני, כשאני אוכלת מזון בריא, אני ממש נהנית ממנו. כי זה עוד דבר שמדהים, כשנגמלים מסוכר בעלותות הטעם גם משתקמות. וגם הן נגמלות מהגירוי יתר של המתוק הזה כל הזמן. ואז בלוטות הטעם מסוגלות לטעום יותר חזק את, האוכ... את הטעם הטעים והטבעי של אוכל טבעי. אז האוכל מאוד טעים לי, ואני נהנית ממנו, אבל הוא לא מנהל אותי. הוא לא מנהל את החיים שלי. אני, זה בא, ההנאה הזאת באה ממקום מאוד מאוד נינוח ורגוע. וזה נס החנוכה שלי, זה נס החיים שלי, וזה נס שאני, יש לי את הזכות להוביל אנשים שוב ושוב ושוב להגיע למקום הנינוח, השקט והנעים הזה. אז אם אתם אה, חושבים שגמילה מסוכר זה כאילו משהו נורא נורא קיצוני וקשה, יש לי חדשות בשבילכם. אחרי התקופת הסתגלות הראשונית, זה הרבה פעמים הרבה יותר קל מאשר לאכול קצת ולעצור. ולכן, זה מה שאני עושה. אני פשוט עושה מה שקל. אני בכלל לא נכנסת כאילו לעניין הזה, האם לאכול סופגניות או לא. אני יודעת שאני בשמחה, אני, אה, אה, אני מוותרת על הטעם הטוב של הסופגניות, ובתמורה אני מקבלת אור בחיים שלי. ושמחה, ושלווה, וחופש, חופש מהאובססיביות סביב האוכל. ו... וזה באמת בגדר נס. גם אם... אם זה דורש איזושהי תחזוקה, או לעשות דברים קצת אחרת, זה ממש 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 שווה את זה. אז אני רציתי לשתף אתכם על הנס שלי. וזה נס שהוא אפשרי. ل... באמת למי שרוצה אותו. אם uh, יש לכם, אם אתם מרגישים שאתם כל הזמן מנוהלים על ידי האוכל, או אתם מכירים מישהו כזה או מישהי כזאת, שבאמת uh, זה בא ממקום של חוסר שליטה והלקאה עצמית ו... וכאילו להתבאס על עצמי כל הזמן ו... וכזה, בבקשה, שלחו להם את הסרטון הזה. ואני אשמח לעזור. ב-12 ל-12 נפתחת סדנה חדשה של משקל בריא וראש חופשי, סדנת גמילה מסוכר שמאפשרת ירידה במשקל בצורה נינוחה, שלווה ובקלות, בלי רעב, בלי חסך. וזה הה, הנס שלי ושל כל המבורכות ומבורכים, אלה שעוברים משקל בריא וראש חופשי, התוכנית שלי, שלנו. אז אשמח לשמוע מה נס החנוכה שלכם שלא קשור לאוכל. ואני רוצה לאחל לכם חג שמח, יום נפלא, המשך שבוע מעולה, ושיהיה לכולנו המון המון אור.